את הממשלה הזאת צריך להחליף. אוקיי. טוב, אז גם באופוזיציה יש איזושהי סצנה היום מעניינת. אפילו כמה. אפילו כמה? מה נתחיל? עם הסצנה שהיא מצולמת, עם... ויש לנו להראות אותה עם... יקירתי, אנחנו מתכוננים היטב לשידור. בואו נראה. אני אחבק אנשים מהקואליציה שיאבקו יחד איתי. כשהגיע לפה שר הרווחה, תקפת אותו למרות שזה הוא שעוזר לנו להעביר עכשיו את המענקים של נשים מוכות. אם את רוצה לעשות פוליטיקה, לא בוועדה שלי. בא לפה שר הרווחה ששייך למפלגה שלא נותנת אפשרות לנשים לייצוג. אני קוראת לך בקריאה ראשונה. אני קוראת לך בקריאה שנייה. אני קוראת לך בקריאה שנייה. אני קוראת לך בקריאה שנייה, תודה. בכיף. את הפוליטיקה שלך לא פה. תודה. רק את הפוליטיקה שלך. חברת הכנסת שרון ניר, תודה. מוזמנת לבוא אם את רוצה לעשות באמת עבודה ולא רוח וצלצולים. וואה. דיון מיוחד על רצח נשים בוועדה לקידום מעמד האישה. יושבת הראש פנינה תמנו שטה לא אהבה את האופן שבו ניהלה חברת הכנסת את החלק שלה. מרב מיכאלי. חברת הכנסת מרב מיכאלי, את דבריה שלה כשהיא מגיעה לשם ומדברת לעניות דעתה של חברת הכנסת תמנו שטה, דברים שמאשימים את צידו הימין של המפה הפוליטית באלימות כלפי נשים, והיא אומרת לה, אל תגידי שזה רק מצד ימין, אני רוצה לכבד גם את עמיתינו מימין שעוזרים לנו בנושאי המאבק ברצח נשים. זה היה אחרי שבעצמה היא תקפה מעט מוקדם יותר את שרי הממשלה על שלא טרחו להגיע לדיון, זאת אומרת, בוודאי הייתה לה ביקורת, אבל... למשל, השר בן גביר היה צריך להיות בדיון כזה. נכון. כן. למשל, אירוע. כן, אבל זה היה חריף מצידה של פנינה היא אצלכם במפלגה או ביש עתיד? מדובר בפוליטיקאיות שלא מחבבות זו את זו, נדמה לי. וחוץ מזה, ביחס למפלגתה, פנינה תמנו שטה היא בצדה הימני של המפלגה, ונדמה לי שהיא רצתה מאוד להגן שם על עמיתיה, גם מארגוני הימין, שהגיעו על מנת לדבר. אבל אני, יערה, אני נורא מסתייגת מלעשות פוליטיזציה. אני כאישה מסתייגת מלעשות פוליטיזציה. מכל האלימות הזאת, זה עושה הנחה עצומה למי שמשתמשים בנשק נגד נשים ומי שנוקטים אלימות, ולהפיל את התיק של גבר אלים בתוך המשפחה על הפוליטיקאים, זה פשוט לעשות הנחה לאותו גבר מתעלל. ובכל הכבוד לפוליטיקה, אני הייתי מצפה שהפוליטיקה לא תהיה הדומיננטית באירוע הזה. עכשיו צריך לעשות המון דברים, ולקדם, ולחוקק, ולדאוג, ולטפל, וכמה שאפשר לעשות. אבל לעשות את זה מהכל מניפולציה פוליטית, זה באמת דבר נבזי. זאת אומרת, כעמדת יושבת ראש הוועדה, שחושבת שאסור לשייך את זה לצד פוליטי. לא לשמאל ולא לימין, בשום פנים ואופן. אפשר לדמיין איך היה נראה דיון כזה, אם איתמר בן גביר היה מגיע עם מרב מיכאלי, שעושה הצגה למצלמות. היה הופך להיות שם מישהו שצועקים עליו ואומרים לו... אבל הוא חייב, מה, בחייך, נועם. הוא לא מתרחק מצעקות. הוא רצה לנאום היום באירוע של האירופים, הוא הלך לבתי עלמין. נועם, בכל הכבוד, זה חובתו, זה חובתו. אני רק אומר, אפשר לדמיין, כי מי שיעשה פוליטיזציה מכזה אירוע, יפספס למקומות שלא צריך שהוא ילך, והוא לא מגיע למקומות שהוא צריך להגיע. נכון מאוד, הערה נכונה. יש לו תפקיד, איפה שהוא אמור להיות, הוא לא נמצא, ואיפה שהוא רוצה להיות. קודם כל, לפני כן, קודם כל, המשטרה חייבת להיות שם. נכון מאוד. בכל הכבוד, גם מהמשטרה אסור להסיר אחריות. אני גם לא מתנגד. מכל ה-PR שנהיה לכל מיני שוטרים ובלשים, יש שוטרים שעושים עבודה קשה. אני רק אומר שזה בחיים לא היה מגיע לדיון ענייני, וזה היה חבל, ובהמשך לדברים שלך. אני חושב שהוא היה צריך להיות שם. אם הוא היה אומר דברים לעניין, זה היה מגיע לדיון ענייני.